קודם כל אני אספר לכם למה אני רוצה להגיע לטאבלטים. למה אני רוצה להגיע לטאבלטים, מה זה ייתן לי. דבר שני, אני אראה לכם קצת ממה שכבר כן עשיתי, לא עם טאבלטים. ודבר שלישי, אני אתן לכם, אתן לדמיון שלכם לעבוד ותשתתפו איתי ונראה מה כן אפשר להמשיך ולעשות עם הטאבלטים הלאה. האמת היא כששמעתי אתמול את החדשות וראיתי שאפל יצא עם שני מוצרים חדשים, אמרתי וואלה, הלך לי על ההרצאה הזאת. אבל אחרי שראיתי, אז אמרתי לא, בכל זאת יש מקום לטאבלטים. והייתי צריכה אולי לקרוא להרצאה הזאת פאבלט, נכון? איך הם קוראים לזה עכשיו? בגלל המסך היותר גדול של האייפון 6. אבל זה לא בכלל בכיוונים שאני הולכת. אני דווקא כן מרוצה שיוצאים דברים חדשים, כי אז זה מוזיל את המוצרים שאיתם אני חושבת שאני יכולה לעבוד. להציג את עצמי. טוב, אני, מה שנאמר, ליאורה לוקית, ואני מזרחנית. ואני הבן אדם שהכי פחד מטכנולוגיה בעולם, תאמינו לי, אני לא אספר לכם כי ישר אני אאבד כמה מניות פה. מאוד מאוד פחדתי מטכנולוגיה, עד שראיתי שאין לי ברירה. מתי ראיתי שאין לי ברירה? אני לימדתי בסן דייגו, שזה אוניברסיטה בדרום קליפורניה, איפה שהחבר'ה נורא נורא אוהבים ללכת לים, ובשבילהם מזרח תיכון זה איזה משהו שבכלל רק ב-CNN. ופתאום נפל לי הסימון בגלל שני מקרים, סטודנט אחד שבא ואמר לי עם עיניים מזוגגות כאלה, פרופסור, שם אני פרופסור, פרופסור, I can't understand the Middle East because I have a structured mind. אוקיי? אז אני אמרתי לו, the Middle East is all but structured, אז אם אתה לא מבין, אתה לא תעבור את הקורס. אבל ראיתי שזה קצת התנסות מצידי, ולא אמרתי כלום, ואמרתי, איך אני מגיעה ל-structured minds האלה, שבעצם זה כל הדור הזה של הסטודנטים, שלומדים את כל הדברים, שכל הדברים האלה הם לחם בשבילהם, שבשבילי היה באמת מאמץ לרכוש את המיומנות להשתמש בהם, והדור הבא, שזה הדור של הנכדים שלי, שבכלל שמים את החבר'ה האלה, את הסטודנטים, ה-No Structured Mind בכיס הקטן. החבר'ה האלה בכלל, אם אתם, אולי הילדים שלכם, הם בכלל לא מדברים, כן? זאת אומרת שאם הנכדים משני משפחות שונות נפגשים, וכל החיבוקים של בני דודים, ברק בעיניים, כי הם אהבו להיפגש, ואחר כך אחד אומר לשני, טוב, אז נתכתב. אז אני אומרת לו, מה תתכתב? תדבר איתו עכשיו, אתה פה, תדבר איתו. הוא אומר, יש דברים שרק בהתכתבות, זה דבר אחד. דבר שני, ניסיתי, זאת אומרת, הייתי חייבת לרכוש את הטכנולוגיות האלה בשביל להיות בקשר איתם, עד שהבנתי את הוואטסאפ, ואז אני מקבלת מסר קטן, סבתא, את מסתמסת מוזר. זאת אומרת, אני לא משתמשת בווקבולרי שהם בדרך כלל משתמשים, בקיצור ההודעות ובכל הדברים האלה. זה כל הדברים האלה שצריך ללמוד, וזה, it's a challenge. עכשיו, דבר שלישי, אני חייבת להגיד לכם, אם מתפלחת לי פה איזה מילה או אחת שנייה באנגלית, זה לא מתוך סנוביזם, זה פשוט אני עובדת עם חומר בדרך כלל באנגלית ואני חושבת באנגלית, אבל bear with me, כן, תהיו סבלנים. אז קודם כל אני רוצה להכניס אתכם לאווירה ואני מראה לכם מה זה, על איזה טאבלטים אני מדברת, אוקיי? איך אני מעבירה את זה? להעביר תמונה, בדרך כלל יש כזה, טוב, לא משנה. להעביר, פשוט. לא, זה סתם לינק. טוב, תורידי אותו, לא חשוב. אולי. כן, תעשי פה גוגל. לא העליתי עוד את הפרזנטציה. רגע, תכנסי. תיכנסי לגוגל. לא. לא? לא?
הנה אני פה. אוקיי? אז אתה יכול לדפדף לי פה את, את הדברים האלה? זה בטאבלטים למטה. אוקיי, זה הולך למטה. במחשב שלי זה הולך. לא בטאבלטים, זה כנראה אותו טאבלט. אותו טאבלט, רק שאפליקציות הן שונות, תסתכלו מה אפשר לעשות עם זה. ואני אמרתי לעצמי, איך בכלל אני מביאה את הידע שלי, טונות של תארים וטונות של ידע וטונות של ספרים וטונות של מאמרים, לחבר'ה האלה שבעצם לא יודעים איך לאכול את המזרח תיכון. ובאיזשהו שלב גם היה לי משעמם רק להסתובב באליטה של אוטוריטי של המדליסט, בגלל שאמרתי, אוקיי, בעצם את מי אנחנו מנסים לשכנע? רק את עצמנו, זה בעצם to preach to the converted, איך אני מגיעה לקהל שלא יודע את מה שאנחנו יודעים, לקהל שניזון רק מישראל היום, או במקסימום מידיעות אחרונות, ובארץ, ומעיתונים באמת מאוד מאוד רדודים בחוץ לארץ, ובכל זאת המזרח תיכון הוא בתוך הבית, המזרח תיכון הוא חלק מההוויה, המזרח תיכון הוא חלק מהזהות, איך בעצם מסדרים את הראשים האלה. זאת אומרת, הוא אמר לי, יש לי ראש מסודר, האמת היא שלא היה לו ראש מסודר. רק תראו את הדברים היפים שאפשר לעשות עם, עם הדבר הזה. וזה רק אחד הדברים, זה בשביל שתיכנסו פשוט למוד. עכשיו, עוד דבר אחד שגיליתי במשך השנים, שכל הכיפים שיש לנו בתור בני אדם, אנחנו יכולים לקבל שאנחנו יכולים לקבל מכל הדברים האלקטרונים, הם אף פעם לא מגיעים לאיזושהי תובנה אחרת כשאנחנו מדברים על מזרח תיכון. מזרח תיכון זה תמיד קודר, זה תמיד מלחמות, זה תמיד עצב, זה תמיד הרג, זה תמיד כל הדברים האלה. היופי שיש במזרח תיכון ויש, אנחנו מפספסים בגלל שאנחנו מתוכנתים אחרת. אנחנו לא יכולים להגיע לכל מיני דברים אחרים בגלל שאנחנו מטפלים במזרח תיכון רק בצורה אסטרטגית. אז אחרי שאני עשיתי את זה הרבה שנים, נמאס לי ואני אומרת, אני רוצה לעשות משהו שאני אוכל להעביר את זה לדור הבא, אוקיי? אז זה אחד האפשרויות. איך אני חוזרת פה ל... אני רוצה עכשיו לחזור לפרזנטציה. בואי נה... כן. יפה, אוקיי. אז זה בעצם הנבי טאבלט מה שהראינו לך, הראינו לכם. ובואו ניכנס עכשיו לקטע של הפרזנטציה. אוקיי, זה, כן. וכמה שיותר התעניינתי בנושא של הטאבלטים, ראיתי שיש בטאבלטים שימושים שבכלל לא תיארתי לעצמי. קודם כל, אני לא ידעתי שמשתמשים בזה גם כן לקריאת פרטיטורות בתזמורת. תסתכלו, זה תזמורת בריסל. הם מזמן עברו מהפרטיטורות שהיה להם הישנות לשימוש בטאבלטים. הם שומרים... להעלות את זה? הם עושים ככה כשהם עוברים בלי שיצטרכו לדפדף. יש להם קשר ישיר עם המנצח, אם הוא מחליט שפה עולים או פה יורדים. כל הדבר הזה רק עם טאבלטים. אוקיי? השימוש בטאבלטים בבתי ספר. כבר יש הרבה בתי ספר בעולם שמשתמשים בטאבלטים לכמה מטרות. קודם כל, להגברת היצירתיות של של הילד או של התלמיד, אני אומרת גם של הסטודנט, יש לי נכדה בת 5, שהיא כל הזמן מדפדפת, יושבת בספה ומדפדפת בטאבלט. זה בכלל דבר שמאוד מאוד גם עוזר לה, גם זאת אומרת, מענה על הסקרנותה, וגם נותן לה המון מוטיבציה ללכת ולחפש. השימוש בטאבלטים במוסדות חינוכיים אחרים, זה כבר ראיתי ואני אספר לכם על החוויה,
במוזיאונים, ראינו עכשיו בתזמורות, והוא משפר את הלימוד העצמי במדעים ובאומנויות, ותכף אני אסביר לכם למה. והדבר הכי יפה זה השימוש בטאבלטים במרחבים חינוכיים גדולים. למשל, בפארקים, בטיימס סקוויר בניו יורק, זה מה שמתכננים עכשיו, ואפשר להשתמש בטאבלטים בצורה כזאת להבנת נושאים מורכבים בינתחומיים, כגון היסטוריה, אזרחות וניהול סכסוכים, ותכף אני אראה לכם איך. השימוש בטאבלטים ליצירת משחקים ואנימציה. הילדים יכולים להשתמש על ילדים, והסטודנטים משתמשים בטאבלטים ליצירת כל הדברים האלה. היה ניסיון נורא יפה, אני לא אראה את האנימציה הזאת, כי נווה לא אוהבת אותה פה. אבל היה לנו יופי של ניסיון במכללה אחרת, איפה שלקחנו נושא שלם של סמסטר, ונתנו לסטודנטים לכתוב תסריט, ובעזרת התסריט, הדרכנו את האנימטור איך ליצור קליפ של שתיים, זה נמצא ביוטיוב, מישהו ירצה, אפשר אחר כך להיכנס, זאת אומרת, הייתה פה עבודה ממש של צוות, של כתיבה, של יצירה, של בניית תסריט, ושל להפוך את זה לאנימציה, לצערי לא היה לנו הרבה שעות עם האנימטור, אבל אני בירכתי את המכללה על זה שהלכה עם הראש שלי, ונתנה לדבר הזה להתבצע, לא עוד סטודנט אחד, אלא יותר מאחד, באו ואמרו לי, זה היה הקורס הכי מענה בתואר כולו. עכשיו, איך עושים את זה? אז יש, כל הדברים האלה שאני מראה פה, יש לזה לינקים, ואני אשמח לתת לכם את הלינקים אחר כך. פשוט זה היה יותר מדי לתזז אותי ואותכם, לתת לכם את הלינקים תוך כדי הרצאה. אבל יש כאלה תוכנות, אפליקציות שאיתן אפשר לבנות תוכנות, וזה אלה שהם פה על המסך שלכם, Move the Turtle ו-Codable, ויש גם כן משהו שנקרא Scratch Programming Language, שזה ממש במרחב גדול בעזרת החבר'ה של MIT והרווארד. והחביב ביותר זה השימוש בטאבלטים במרחבים מונפשים, הדבר הזה הוא כבר בתכנון, מתכננים להתחיל אותו במרכזים גדולים כמו ניו יורק, סן פרנסיסקו ולוס אנג'לס, מסכים ענקיים, מופעלים על ידי טאבלטים עם אפליקציה של AR, אני מקווה שפה אתם יודעים מה זה AR, Augmented Reality, כן, שבעצם שואבים, אני ראיתי את זה פעם ראשונה בבולוניה איזה לפני 3 שנים, פשוט המצלמה של הקומפיוטר או של הטאבלט מצלמת אותך או את מי שאתה רוצה שייכנס לתוך הסרט והוא אחר כך נכנס לתוך אנימציה ולאיזה מין חוויה וירטואלית חבל על הזמן. והם מתכננים להכניס כאלה צופים וירטואליים או משתתפים וירטואליים לסרטים כמו שרק וקונג פו פנדה ומדגסקר, זה הכל כבר בתכנון. בקיצור, תהליך הלמידה יעבור שינויים מאוד מאוד רבים בעתיד. יש עכשיו את הכיתות המתוחכמות שמתוכננות על ידי סמסונג, ואז בעצם באה השאלה הגדולה, האם אם כזה דבר, זה אומר שבעצם המורה או המדריך הוא יהיה מיותר, כן? אז איך זה עובד? אז טאבלטים בבתי ספר, התלמידים נעזרים בטאבלטים לחיפוש אינפורמציה באינטרנט, לתרגול אפליקציות חינוכיות, לרישום הערות, אחד מראה לשני מה שהוא עושה, רישום ציור, צילומי וידאו והעברת אינפורמציה. איך ניתן יהיה להרחיב את הניסיון לעיל? ולכלול כמה שיותר תלמידים. זה בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות. אז יש פה כל מיני אפליקציות שאחר כך אני אתן לכם את הלינקים אליהם. ושוב, האם זה יחליף את המורה, האם זה יחליף את הגייד. יתרונות וחסרונות. היתרונות בטאבלטים רב שימושיים וניידים. מה שאפשר לעשות בטאבלטים אי אפשר לעשות בקומפיוטרים, וזה אני כבר למדתי. באיזה מכללה שאני מלמדת גם בצפון, מאפשרים
אספקת חומרים לפעילויות שונות, ויש אין ספור אפליקציות ועיצובים. חסרונות, וזה אני גם כן חווה בשיעורים לפעמים עם סטודנטים יותר מבוגרים, הם נורא קל בעצם תוך כדי איזה רגע שפחות מעניין לעבור למשחקים אחרים כמו Call of Duty וכל האקסבוקס גיים. בשביל למנוע את זה לכיתות היותר נמוכות, יש גם אפליקציה של יש סופטוור של Person Educational Group שמונע מהתלמידים הצעירים לעבור זאת אומרת לנדוד באינטרנט בלי פיקוח. עכשיו שיפורים והעדכונים צצים כל הזמן, וגם הדברים משתנים, ואני משתמשת בדברים שאני עושה בכמה אתרים של משחקים שגם כן מתחדשים עם הזמן. אחד מיניהם זה ביג פיש סלאש ספלאש, ואני אראה לכם את זה גם ככה. זאת אומרת החשיבות, אבל עלייה וקוץ בה, חשיבות התוכן עולה ככל שהמחירים יורדים. זאת אומרת שהטאבלטים נרכשים על ידי קהלים כמה שיותר גדולים, ואני חושבת שעכשיו זה יהיה עוד יותר, ופה בעצם זה אומר שהתוכן הוא אולטרה חשוב, כי אתה פשוט מגיע לאנשים, לקהל הרבה יותר רחב וצעיר. שימוש טאבלטים במוזיאונים, זה אני ראיתי בעצמי וזה דבר נהדר. זאת אומרת שיש גם כן, חוץ מהטאבלטים שאתה מקבל במקום האוזניות ואתה מטייל איתו בתוך הצוגות, והוא בסינק עם תחנת הטאבלטים שהיא על יד הצוגה. זאת אומרת שיש ובסייט ריכוזי, והחבר'ה מטיילים עם הטאבלטים מוצג אחד לשני, מקבלים דרך הטאבלטים דברים שהם לא יכולים לקבל דרך האוזניות, וזה בין היתר סרטונים קטנים וכל מיני הורדות של דברים, משחקים שיותר ממחישים את התקופה שהם חיים, שהם מבקרים. כל המוזיאונים האלה כבר עובדים עם טאבלטים, אני ראיתי את זה בגרמניה וזה פשוט מרחיב. לחבר'ה יותר צעירים יש להם איזה מוצר שנקרא The Kelty Virtual Club. Kelty זה על דמות איזה כלב קטן מתקופת הקלטים שהתגלה במקום, תקופת הרומאים, והפכו אותו לפיגורה וירטואלית, והוא בעצם לוקח את הילדים ומסייר איתם בכל תחנות המוזיאון. כל אלה משתמשים בדרך כלל עם גוגל פליי פור אדיוקיישן בעיקר. עכשיו בישראל הם כבר הודיעו בתחילת הסמסטר הזה שכל לימודי המדעים או רובם יעשו עכשיו במוזיאונים, מוזיאוני המדע בארץ ישראל. כן, זאת אומרת שהתלמידים, חבר'ה בתיכון, כבר ילכו ללמוד מדעים עם טאבלטים בתוך המוזיאונים, כי בין הנושאים, זאת אומרת בין הכלים שנותנים להם זה מיקרוסקופ ומשקפות וגם טאבלטים. לכל מיני נושאים שהם חשמל ואנרגיית הכל, מערכת וכל מיני מערכות טכנולוגיות. אז אני שואלת את עצמי, למה לא מזרח תיכון? למה אי אפשר ללמוד את המזרח תיכון גם בצורה כזאת? אני יודעת שלימודי מתמטיקה כבר נעשים ב-IDC על ידי טאבלטים, רק על ידי פרופסור שמעון שורקין, והדברים כל הזמן מתחדשים. משחקים, באתי מאיזה כנס למשחוק, מה שנקרא, לפני שבוע, ושם למדתי שבעצם כבר לומדים אזרחות עם משחק שנקרא Open Sim. Minecraft Education כבר משתמש לבניית וילג'ס ובניית ערים, ולימודי היסטוריה לומדים היום הרבה עם אסאסינס, מה שלא ידעתי ש-Call of Duty שימש כהשראה לכל מיני פעילויות של האייסיס. זה לא ידעתי, אוקיי? טוב, זה אולי בסוף, תכף. עכשיו,
אז זה בעצם, מה המומחיות שלי? נאוה שואלת פה שאלה. המומחיות שלי זה עיראק, וכשאני באתי ללמוד עיראק, זה היה באמת כמו שכל הדברים הטובים והלא טובים שקורים לחבר החיים, זה במקרה. לא עשיתי שיעורי בית, הגעתי ללונדון והייתי צריכה, חשבתי שהפרופסור שלי יגיד לי, well, how are you and good to see you and כל הנייסיטי שחשבתי שיש לאנגלים, לפרופסור שלי לא היה הרבה זמן, והוא אמר לי, זה היה בסוף שנות ה-80, והוא אמר לי, מהר מאוד, what do you want to write about? היו לי בדיוק שתי שניות להחליט על מה שאני רוצה לכתוב, כי שאני בכלל לא ידעתי על מה שאני רוצה לכתוב. אז עושים את דינו מהר מאוד, אומרים מצרים, כבר יש יותר מדי חבר'ה שלומדים את מצרים ומדברים עליה, סוריה, יותר מדי אנשים שמתעניינים בסוריה, עיראק, לא יקרה שם כלום, אוקיי? אז לא יקרה שם שום דבר, ואני אמרתי, רציתי לעשות לעצמי חיים יותר קלים, ואמרתי, עיראק, הוא אמר, wonderful, there's not much written about it, אוקיי? ואז כתבתי את הדבר הזה, ובא לי בעצם השאלה הגדולה שאיתה התעסקתי כל הזמן, זה היה האם יש או האם אין, Iraqi national identity, כן? אני ידעתי את התשובה שיש ואין, מודרנית, לא היסטורית, מודרנית, אנחנו רואים את זה עד היום, כמה שהם רבים שם עד שהם מקימים ממשלה. השאלה שלי הייתה, איך בעצם אחרי שנים, אחרי שכתבתי ופרסמתי והתווכחתי וכל מה שקרה והמלחמה ואחריה, השאלה הייתה בעצם איך ממחישים national identity לחבר'ה עיראקים צעירים. אז איך עושים את זה? ככה, עם מוזיאונים, עם אפליקציות, עם לעורר את הרצון שלהם לדעת יותר על הארץ שלהם. ואם אנחנו בכלל חושבים על המזרח תיכון, זה בעצם תהיה הבעיה של כל הארצות האלה שהמסגרות הלאומיות יתפרקו לאחרי the Arab Spring, אוקיי? זאת אומרת שזה פה, חבר'ה, יש פה אפשרויות ענקיות לעשות משהו שהדור הבא יבין מאיפה הם באים ולאן הם הולכים. כי בעצם גם אם אנחנו לוקחים את ISIS, שאנחנו ראינו את הזוועות האלה בשבועות הקודמים ונחרדנו מאכזריות ומכל הדברים שהם עשו, בעצם למישהו שמסתכל על זה עם מבט של טיפה יותר, בוא נגיד, זאת אומרת, ראייה טיפה יותר, בוא נגיד, מלומדת, כן? אז מה אני רואה בעצם? אני רואה חבר'ה שהם לא יודעים מי הם. זאת אומרת שבעצם בשביל לחזור לזהות, הם בעצם מזדהים עם דברים שהם בכלל לא יודעים. מה הם יודעים בעצם על הרון אל רשיד? מה הם יודעים על רק המקום שהם עשו את ההדקוורטר שלהם? לא יודעים שום דבר. זאת אומרת, הם רק יודעים שהכבוד האבוד שלהם נאבד בגלל הפלישה האמריקאית, בגלל ההתנגשות עם הווסט, אבל בעצם הם לא יודעים. זאת אומרת שפה אני רואה אפשרות ללמד את הדור הבא, את הדור הזה, אני חושבת שזה דור שהוא קצת אבוד, אבל אולי את הדור הבא, מי הם, מה הם, ולמה מי הם ומה הם, זה לא כל כך מתנגש עם אישויות אחרות במזרח תיכון. זה בעצם הרעיון, וכשאני אומרת QR, a virtual reality, also animation and interactive games, זה אומר שבעצם אפשר לארגן משחקים, אפשר לארגן אינטראקציה, אפשר לארגן אנימציה עם QR, ואפשר להכניס אותם בתוך איזה עולם וירטואלי של משחוק, שבעצם יוריד את העוקץ של מי הם, מה הם, מה עשו לנו, מה לא עשו לנו, מכל הצדדים, אוקיי? יש משחקים שמתעדכנים כל הזמן, ומכיוון שהדבר הזה הולך ומתרחב, והולך ותופס תאוצה, אני קראתי בעיתון השבוע, שבעצם גם המייסד של Angry Birds עזב עכשיו את Angry Birds והולך
להתרכז בעיקר למשחקים, לאירועים כאלה גדולים של מסכים גדולים, כמו שאמרתי לכם, בטיימס סקוויר בניו יורק ובסן פרנסיסקו, ומשחקים שיאפשרו באמת אינטראקציה אקטיבית בין המסך הגדול והחבר'ה שמשחקים בטאבלט. אז השאלה, האם אפשר לעשות את זה גם בארץ? אוקיי, זה בעצם מה שרציתי להגיד לכם, וזה ירנפין על הטאבלט. אחר כך אני אשמח להראות לכם מה בעצם כבר הצלחתי לעשות עם העניין הזה של משחוק בשביל ללמוד חומרים. אם אני אספר לכם חומרים כמו, אני יודעת, הצהרת בלפור, או דברים כאלה שלמדתם בתיכון, שרק לדבר על זה כבר מעלה, זאת אומרת, כל אחד כבר מתחיל לפעק, תדעו לכם, זה הופך לנושא אולטרה מעניין כשזה נהפך למשחק. אוקיי? אני בכלל, יש לי תלמידים ערבים במכללה בצפון, ומתרכזים כולם על הצהרת בלפור. אז אני אומרת להם בהתחלה, אני אומרת להם, חבר'ה, תתנו לי קצת משהו משלכם, תעזבו את הצהרת בלפור ליהודים. לא. ממש פיקסציה להצהרת בלפור. טוב, לקח לי 2-3 תלמידים במחזורים שונים בשביל להבין למה הצהרת בלפור כל כך מעניינת אותם. לא קשה לכם לנחש. מפה זה התחיל הכל, הנפץ הגדול וכל הסיפור הזה. אני רוצה עכשיו להראות לכם איך בעצם הדברים האלה נעשים בתור משחוק עם החבר'ה בכיתות. אוקיי? סבלנות? רוצים לראות? לפני שאני עוברת, יש פה איזה תחרות, Tabby Awards 2014 for Best iPad Android Tablet Games. אם מישהו רוצה להירתם לזה, אני הולכת איתו. אוקיי? שאלות עד כאן. נראה לכם אחד המשחקים הטובים פה, שבדיוק ממחיש איך לוקחים נושאים משעממים והופכים אותם בעצם לדבר שהוא ממש ריתק את הכיתה במשך יותר מ2-3 שיעורים. First round, the Jeopardy round. יש לכם פה תאריכים על איזשהו תאריך, שאלה שאתם רוצים, זה עבודה של הסטודנטים, כן? שאתם רוצים יותר קלה שיזכה אתכם ב-10 פוינטס. נותן לך את ההפוך. It began on 1st September 1939. נכון, בראבו. When did מלחמת העולם השנייה begin? He was the first president of the Republic of Turkey. Atatürk, בראבו. אתה רוצה איתי שותפות? Who was Mustafa Kemal Atatürk? שמעתם? It was published in 1939 and stipulated the reduction of Jewish immigration to Palestine. הספר הלבן. What was McDonald's white paper? The guidelines for Britain's post-war Middle East policies were drafted. Where? What happened at the Cairo conference? 2 points למי שיודע. Cairo conference? מתי? איך? לא יודעים, חבר'ה. מהתיכון עוד? מה היה בקיירו קונפרנס 1921? בקיירו, כמו שאומרים קיירו קונפרנס, בעצם כל התיחום של המזרח תיכון שאנחנו היום חיים בו, שם הוחלט, צ'רצ'יל, גרטרוד בל, לורנס אוף ערביה, אם זה דמויות שאומרים לכם. בקיצור, אנחנו אוכלים היום את התוצאות של קיירו קונפרנס של 1921. תכף נגיע, תכף נגיע. He rose to power in Iran with the help of the British. השעה, בראבו. הלאה. Who was Reza Shah?
The Axis powers, Germany, Italy, and Japan, and the Allied powers, France, Britain, ta-ta-ta-ta-ta-ta. תכף נראה את השאלה. Who fought against whom in מלחמת העולם השנייה? It was on 29th November 47. When was the vote for partition of Palestine in the... Okay. אז הבנתם, who was Ben-Gurion? יש חבר'ה שלא יודעים. אני לא צוחקת. חבר'ה שלא למדו בארץ, כן? לא למדו בארץ. היו לי גם כן תלמידים ממיאמי, כשדיברתי על נאסר או דיברתי על סעדת, העליתי את השם של נאסר, אז הם אמרו, yeah, this was the guy that was assassinated in a military parade, so יש לך להגיד על זה, אז אמרתי, no, that was the other one. אוקיי, אבל אחרי שהם ראו את המשחקים והכינו משחקים, אז הם פתאום ראו מי זה. אוקיי, אפשר לצאת מפה? אני רוצה להראות לכם עוד משהו. כשאני לוקחת כיתה היום, והכיתה עכשיו שלימדתי באפק הזה, בסמסטר קיץ, הייתה, מה זה כיתה קשה, חבר'ה? אנחנו למדנו את הנושאים האלה תוך כדי לרדת למקלטים, ובעצם היה מאוד קשה להחזיק את האטנשן שלהם לאיזה משהו שהוא מעבר לחמאס ולדאיש ולכל הדברים האלה. איך אני לוקחת כיתה שהיא בוערת, כן? וגם אני בערתי, אבל אני קצת יותר מיתון, כי יש לי את הידע של השנים. אבל איך אני לוקחת כיתה של 40 חבר'ה שבוערים וכועסים, וזה איך אני לוקחת אותם בשביל ללמוד נושאים אחרים. אוקיי. אז אמרתי, בואו נארגן משחק. בואו נארגן משחק עם נתונים של מה שקורה היום, לא מה שקרה ב-whatever, כי זה לא עניין את אף אחד, כשעוד מעט צריך לרדת למקלט. אז בואו נארגן משחק, בואו נארגן משחק עם הנתונים של היום. גם את זה לא לקחתי מעצמי, אלא זה איזה עיבוד של איזה נוט שבא מאיזה פרופסור גדול בפרינסטון. אבל בואו נגיד, המציאות של היום, איך אתם ממשחקים אותה, אוקיי? אז, reducing the situation in the Middle East to a game, is it possible, אוקיי? Who are the players? אז זה המולטיפלייר גיים, נכון? מי זה? Two major players, מי הם? מי זה two major players במשחוק הגדול? רוסיה וארצות הברית, ארצות הברית ורוסיה, אוקיי? מי זה ה-regional powers שהם גם כן players? מי הם ה-regional powers? כל החבר'ה האלה שאתם רואים על המסך, אוקיי? יש עוד player שהוא temporary sidelined, שזה איג'יפט, שבעצם הוא צריך להיות אולטרה פלייר, אבל עכשיו הוא לא יכול, כי יש לו בעיות פנימיות, נכון? וכי פליירים יותר קטנים, אבל גם קיימים, זה the Muslim world as a whole, כי גם הם פה בעצם מאוימים על ידי אויב אחד שזה דאעש. מה הרולס של הגיים? אוקיי, מה הרולס? US the major player, נכון? אבל he's unable to control the game, נכון? אין לו את הזכות עדיין to control the game. What is the purpose of the game? The purpose of the game is to create an effective resistance to ISIS, נכון? זה כולם יודעים, זה מה שמחזיק אותם עכשיו, נכון? The players agree only on this goal. כן? כי בעצם ברגע שזה לא יהיה, כל אחד כבר יהיה לו גולז אחרים, נכון? מה היו המיוטואל אנימוסיטיז שיצוצו אחרי שיצליחו להתגבר על המולטי, על האנמי הזה? בעצם מה הם האנימוסיטיז? אתם יכולים לראות בזה, שזה בעצם איראן וסעודי ערביה, אני צריכה להסביר, אחד שיעים, אחד סונים. כן? אחד מייצג את השיעים, האיראנים מייצגים את השיעים בעצם, את הכוחות השיעים במזרח תיכון. הסעודים בעצם מגנים על הסונים, זאת אומרת ש-two big powers, כן? The biggest powers, regional powers, בעצם מחולקים על איזה משהו דתי שזה בא, אחר כך אני אספר לכם, זה איזה בעיה פוליטית שבאה בתקופת הנביא,
זאת אומרת שעד היום זה משפיע על הגיימינג עכשיו של המידל איסט. ישראל and the Arabs, נכון? סונה שיעה ו-US and Russia, אוקיי? מה אנחנו עושים בגיים to keep them aligned when threat is reduced? כשכבר לא יהיה הthreat הזה, מה בעצם יחזיק אותם ביחד? צריך למצוא משהו אחר. US is to lead, not to lead, what happens in each case, and how to incentivize the players to take initiative. זה בעצם הבעיה הגדולה של ארצות הברית היום. איך בעצם לעודד את החבר'ה בשביל שימשיכו בתוך המשחק, אוקיי? מה יקרה? האם אתם יכולים לבנות משחק עם הנתונים האלה? לא? אחרי שתיקחו את הקורס, הלאה. אני רוצה להראות לכם כמה דוגמאות של משחקים שנבנו על ידי החבר'ה בהשפעת הקורס ובהשפעת איזה אתר משחקים שאני עובדת איתו. ואתם תראו במשחקים עצמם הבדל מאוד גדול בין האוכלוסייה של הסטודנטים בצפון והאוכלוסייה של הסטודנטים במרכז. האוכלוסייה של הסטודנטים במרכז הם מאוד מאוד הולכים, זאת אומרת, לוקחים את הקורס ומוציאים ממנו בעיקר את הקטע הזה של איך להפוך למנהיג, איך להצליח יותר, איך צפונבונים, אוקיי? בעוד שאני מעבירה אותו קורס למעלה, וכשיש לי הרבה תלמידים ערבים, דרוזים זה בכלל מסובך מבחינת זהות, וגם סטודנטים רוסים מצוינים מבחינת טכנולוגיה, אבל די לא יודעים, בעיקר אלה שלא עברו תיכון היום, מי בעצם הם במארג הזה של אידנטיטי שישנו במזרח תיכון. אז תראו פה כמה משחקים ואתם תגידו לי מי תכנן מה, אוקיי? Finding the missing characters, בעצם אנחנו עובדים גם כן עם מאגר שלם של תמונות ודמויות, ובעצם הסטודנט הזה, שהוא כמובן נתן לי את הרשות להראות את המשחק שהוא תכנן, הוא עשה משהו, finding the missing characters, בואו נראה אם אתם מצליחים לזהות אותם. אוקיי, מי זה פה אחר? לורנס, בראבו, כן. הלאה. יפה. לא. בראבו, חיים ויצמן. ומי זה השני שעל יד? לא, פייסל. פייסל שזה האח הקטן של עבדאללה. עבדאללה גמר איפה? הסיפור היפה בין פייסל ועבדאללה, שבעצם הבריטים העדיפו את פייסל כי הוא הנהיג את המרד הערבי, אבל היה לו אח גדול שקראו לו עבדאללה, שהיה פחות מוצלח, כן? וכשהצרפתים גירשו אותו מסוריה, את פייסל, אז הבריטים רצו לעשות אותו מלך של עיראק, רק בשביל שתבינו שהבלגן בין עיראק לסוריה, שהיום דאעש עושה, זה לא יש מאין, זה עוד מקודם, כן? חכו באמצע. עשו את הזה ורצו לתת את ממלכת עיראק לפייסל, אבל פייסל הוא הבן השני, זה לא הבלגן פה אצלנו אשכנזים, כן? פה יש רספקט, כן? אז הוא אמר, אני לא יכול לקבל אלא אם האח הגדול שלי יסכים לוותר על התרום, על כיסא המלכות בשבילי, והאח הגדול זה היה עבדאללה. מה הבריטים עשו? לא רצו את עבדאללה בעיראק, מה עשו? They carved, כן? עשו טמפון סטייט, שזה בעצם ירדן, ונתנו את ירדן לעבדאללה, ופייסל הפך למלך עיראק, ופה זה עוד לפני זה, פה זה 1919, לפני קיירו קונפרנס, והוא נפגש פה עם חיים ויצמן. מה חיים ויצמן רצה לבקש מדמות כזאת כמו פייסל? מה הוא בא לבקש מהם? כסף? לא.
פייסל היה מנהיג של המרד הערבי, מה הוא בא לבקש ממנו? מה הוא בא לשוחח איתו? לא לבקש, אבל לשוחח, להגיע לידי הסכם. שיקבלו את היהודים, את העליות שהתחילו להגיע, שיקבלו, זאת אומרת, שיממשו את הצהרת בלפור במקום הזה, נכון? ולמה עם פייסל? כי פייסל היה בעצם הדובר של התנועה הלאומית הערבית, אוקיי? זאת אומרת שפה, בתמונה הזאת, כבר יש לכם טיפ-טיפה ממה שהולך להתרחש אחר כך. הלאה. מי זה הדמות הזאת? מי יודע? אמא מקל, חבר'ה. אמא מקל. אלנבי, מי אמר? בראבו. אלנבי, ורק בשביל להגיד לכם דבר נורא יפה, תלמידה מהצפון באמת, היא ילדה טובה מאוד, תעשיית הנדסה וניהול, הביאה לי את העבודה, הגיעה אליי עם העבודה הסופית ומביאה לי מקל. מביאה לי מקל, אני לא יודעת מה המקל, מאוד קריאטיבית. אז היא אמרה, תפתחי את המקל. אז פתחתי את המקל ואז הייתה עבודה על אלנבי, והיא אמרה לי, הסתכלתי על התמונה, זו התמונה שהכי נפוצה, הדבר שהכי מאפיין אותו זה המקל, אז החלטתי להביא לך את העבודה בתוך מקל, היה נורא יפה. הלאה, עוד דמות אחרונה, מי זאת הגברת הזאת? כדאי שתדעו, כי היא הולכת להיות עכשיו כוכבת של סרט, חבל על הזמן. מי זאת? אוקיי, אז אני אספר לכם. גרטרוד בל, הגברת הזאת זה גרטרוד בל, שהייתה חשובה במזרח תיכון יותר מלורנס. היה לה ישר אוזן לצ'רצ'יל, ישר אוזן לחבר'ה שהכי, הכי הכי קבעו את המדיניות של הבריטים במזרח תיכון. רק שהייתה צנועה ולורנס היה מוחצן, אז את לורנס מכירים ונעשו עליו ספרטים. וגרטרוד לא כל כך אהבה את השורוף, אז שכחו אותה בהיסטוריה. עד שאני הגעתי לארכיון שלה, ובחיי אני אומרת לכם, כשראיתי את מה שיש שם, הרמתי את ה... ואני לא בן אדם דתי, אבל הרמתי את העיניים לשמיים ואמרתי, אלוהים תודה שנתת לי את זה, כי זה אוצר בלום. ו... היית החברה שלו. של... לא, של לורנס לא. מותר להגיד את המילים האלה פה, לורנס גם לא אהב כל כך בחור. אבל היא הייתה ידידה שלו מבחינת מתכננים את המזרח תיכון הגדול. וגרטרוד בל, אחרי שפימפמתי, שזה סרט מדהים, הולך, תהיה עכשיו הגיבורה של סרט בכיכובה שלו אחרת מה שניקול קידמן, ועוד כמה חודשים במסכים בבתי הקולנוע. אני בעצמי לא כל כך אהבתי את הבחירה, אבל אף אחד לא שאל אותי. הייתה לי דמות אחרת שמאוד הייתי, זאת אומרת, שחקנית אחרת שמאוד רציתי שתגלם את הדמות. מישהו מגלה פה מהקהל? מריל סטריפ. מריל סטריפ? לא. מריל סטריפ קודם כל מבוגרת, דבר שני, מריל סטריפ עם כל הגדולה שלה, בסופו של דבר תמיד יודעים שזה מריל סטריפ שמשחקת משהו. ככה אני חושבת. אבל צעירה יותר? מי? לא ג'והנסון, חשבו עליה, לא, אני הייתי הולכת על קייט בלנשט, אבל כמו שאומרים, לא כל כך שאלו אותי. הלאה. גיים אובר, אוקיי? אז זה אחד הדברים היפים שהיו. עוד גיים. לא, בעצם. זה... סליחה? זה מרכז הארץ, בראבו, אוקיי? אוקיי, זה בהתחלה, זה לפני כמה שנים, כשעוד חשבנו שעיראק תצא מהברוך. אז החבר'ה פה כתבו, Welcome to Iraq, אוקיי? אז בעצם איך בונים את עיראק מחדש? בואי תעזרים. קליק יהיה. F5 עשיתי, לא? לא, עשיתי בקודם. אוקיי, Welcome to Iraq. Okay, after decades of war, blah, blah, blah. Help the Iraqi people reconnect to the grid. Okay, click here. בעצם איך בונים את עיראק החדשה דרך כל ה... Okay, זה אחד המשחקים שהיו גם כן יפים מאוד.
עוד שני משחקים. בואו נחסוך אתכם עם זה, אבל בואו נראה את זה. אוקיי, אל תקראו את השם. ההסכם הסודי, מעניין אותם או לא מעניין אותם? טוב, ברוכים הבאים. הסטודנטים צריכים גם כן לתת איזו הקדמה למשחק, למה וזה, בשביל להראות שלמדו. הוא שקדן. אוקיי, כל מיני שאלות, ואז האפקטים. כן? הלאה. מושקע? מטרת ההסכם, קביעת אזורי שליטה על שתי המעצמות, הלאה. וכל ההסכמים של הבריטים עם המנהיג של הערבים בזמנו. מושקע, יפה, קיבל ציון מאוד טוב. יפה? האם אפשר בעזרת, שאלה טובה, האם אפשר במשחקים האלה גם כן לנבא את העתיד, חבר'ה, מה אתם אומרים? יש מקצוע שנקרא עתידנות, כן. יש מקצוע שנקרא... זה מה שעושים עתידנים, וזה בעצם מה שמזרחנים עשו, ודי נפלנו עם האביב הערבי, כי אני לא יודעת על מישהו שבכלל... את אייסיס לא חזו? את אייסיס לא חזו, לא. את אייסיס לא חזו, חזו שתהיה... הייתה כבר מרידה של הסונים במערב עיראק ב-2006-2007, כי הם פתאום הבינו שפה אי אפשר להוריד אותם מכס המלכות ולהביא את זה בעצם לשיעים, שנחשבים לחותים בעיני האסלאם. הייתה כבר מרידה ב-2006-2007 בעיראק מאוד מאוד חזקה, והתגברו עליה על ידי הסרג', זאת אומרת שהגבירו את הכוחות האמריקאים בצורה משמעותית, אבל אחרי שהגבירו את הכוחות האמריקאים והצליחו להתגבר על התופעה הזאת של המרידה באזורים הסונים, אז התחלפו השלטונות בארצות הברית במדיניות, נשיא מדיניות לגמרי אחרת, ו-2011 כל החיילים עזבו. השאלה הגדולה, מדי מהר, מה זה עשה? אוקיי. זאת אומרת שלא בורחים מהבעיות, הם פשוט חוזרות על עצמן. עוד שני דברים חמודים מאוד, כי אני רוצה להראות לכם. הממשל היום הוא... הממשל היום בעיראק הוא ברובו, זאת אומרת, השליטה בממשלה ובפרלמנט הוא שיעי, כי בעצם, אם יש לך רוב של אוכלוסייה שיעית, וזה one man one vote, supposedly, כי יש בטח שם כל מיני תכנונים מאחורי הקלעים, אבל אם יש one man one vote ויש לך 60% שיעים ו-20% סונים ו-20% קורדים, אז זה one man one vote באזורים הערביים, הקורדים בכלל מבודלים שם למעלה, אז כמובן שהרוב חברי הפרלמנט וההחזקה בממשלה אישית, מה שהסונים לא כל כך אהבו. בוא נגיד למה סונים לא כל כך אהבו, למה בעצם זו הייתה כזאת התקוממות מבחינה הזאת של מה פתאום מגיע לשיעים. למה? כי מבחינה היסטורית הסונים שלטו במזרח התיכון. האימפריה העות'מאנית הייתה מה? סונית או שיעית? סונית, אוקיי? והסונים המשיכו גם בעזרת הגרטרוד בל, וזה אומר שבעצם כשהייתה, הקערה התהפכה על פיה, הסונים לא כל כך קיבלו את זה. עכשיו, היה צריך להיות איזה רצון מאוד גדול של הפוליטיקאים השיעים לשתף את הסונים בתוך יצירת עיראק מודרנית, מה שלא קרה. אתמול הודיעו על ממשלה חדשה, בואו נראה אם יצליחו פעם. רק עוד דבר אחד אחרון אני רוצה להראות לכם. אוקיי.
גם אל תסתכלו על השמות? לא. לא, לא, זה לא זה שאני רוצה להראות לכם. אוקיי. פה אני אגלה לכם, זה סטודנטים ערבים, סטודנטים מאוד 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 טובים, רגע. זה לא זה. בוא תעזור. לא, לא, יש פה פשוט... טוב, לא משנה. אני רק אספר לכם את הדבר הזה. זה היו שלושה סטודנטים ערבים מאוד גאים בזהותם. זאת אומרת, בלשון של ילדים או של הנוער בכלל לא נחנכים, חבר'ה מאוד חכמים וחבר'ה מאוד מאוד גם יודעים את המטריה. הביאו לי עבודה שאני לא יכולתי לקבל אותה. אני אמרתי, חבר'ה, אתם במכללה ישראלית, אני את העבודה הזאת לא יכולה לקבל. תחזרו הביתה, תשכתבו את זה, תביאו לי משהו הרבה יותר בלנס, ואז אני אדון בעבודה הזאת. זה לקח לי קצת זה. ופה אנחנו חוזרים לטאבלטים, ישבנו בכיתה והתווכחנו הרבה זמן. עד שיום אחד אמרתי, אוקיי, חבר'ה, זה לא ילך. יצאנו לאחו, מה שנקרא. יצאנו שם למדשאות של המכללה, כל אחד עם הטאבלט שלו, והתחלנו לדבר. התחלנו לדבר והתחלנו לעבוד תוך כדי. ואז אמרתי להם, תיקחו את כל הדברים האלה שאתם אמרתם לי בעבודה, ותפכו את זה למשהו, תעשו משחוק או אנימציה. או תעשו איזה משהו, אם מישהו פה יעזור לי, אני אולי אוכל להגיע לדבר הזה. והסתכלו אחד על השני, ואחר כך אמרו לי, אוקיי, ננסה. לקחנו שתי דמויות, דמות אחת זה סרוליק של, של, של דוש, שאתם מכירים, ודמות אחרת חנזלה, זה איזה דמות של ילד פלסטיני, שהוא כל הזמן עם הגב לעולם, כי העולם לא מתייחס אליו. לקחו את שתי הדמויות, והביאו לי משרד. ואמרו לי, ככה, עיניים מול עיניים, ואמרו לי, לא הורדנו דבר אחד מהחריפות של הארגומנטים שהשתמשנו. וזה נכון. אבל עשינו את זה לילדים. ואם מישהו אחר כך יעזור לי להגיע לדבר הזה, אני אראה לכם איזה תמונה בסוף יצא, ואז אני אומרת לכם, חבר'ה, תיתנו לי קרן קיימת. לא רוצה מכם קרן קיימת, רוצה מכם דברים שתרגישו. אז הם הסבירו לי, אנחנו פשוט הופכים את זה ללשון של משחוק ושל ילדים. ופה זה בעצם, באתי לסחרי. ודבר אחרון, היו לי גם סטודנטים סינים במכללה, ותראו איך סינים רואים את המזרח תיכון בצורה לגמרי אחרת. ובזה נסיים. אוקיי. לפחות זה נפתח. עבדנו על הנושא של סילק רוד, שבעצם, כן, דרך המשי בין המזרח תיכון לסין, ותראו, רק תסלחו לו לאנגלית, אבל סינית הוא יודע, אבל תראו את היופי של, של הדמויות, של התסריט וכל הדברים האלה שהוא עשה. אז קודם כל, כל הדרכים שהובילו בעצם מסין, the outline, מושקע חבר'ה, אפיזודס, בנה פה משחוק חבל על הזמן, וגם תסריט, כל הקרקטרס, ז'אנג'ס מודר, הסילק רוד קרוון, הקרייזי אולד מן, זה לא הייתם מקבלים לא מיהודים ולא מערבים, אוקיי? מה הקרייזי אולד מן עושה בתור זה? הוא בעצם מוביל את התסריט קדימה.
הוא המקהלה, זהו. זה כל הסטורי ליין. תראו את הסיבוך, תראו את היופי. הרבה הרבה למדתי מהתרבות הסינית דרך המשחק הזה של הבחור הזה שהוא קרא לעצמו אדמונד, השם שלו הוא אחר. כל הדיאלוגים, אוקיי, okay, take care of yourself, crazy old man, actor four, something really important, וזה מביא לאנד, ויש פה גם hidden game. עוד לא היה לי כזה משחק כל כך מושקע, כמו שהיה כזה דבר. Hidden game details, זאת אומרת שיש game בתוך הגיים. אוקיי, okay, dark scene, אוקיי, okay? הייתי צריכה להפסיק אותו. אוקיי, okay, עכשיו תראו את היופי של התמונות, תסתכלו, יפה. זה הדיאלוגים, where can I find it? Can I find it in the market, אוקיי? Okay? בעצם הם מחפשים אחרי משהו, the hidden object. עכשיו, בתוך הגיים עצמו, quiz game, אוקיי? Okay? ופה, scene concept, הבחור באמת חרש, ועוד פעם, multiple small games details, אוקיי? Okay? יש פה הבעיה עם הפסיק שם בגיימס. Hidden game, small game, episode 3, אוקיי, okay, חבר'ה, זהו. אז מה אפשר לעשות עם כל זה? חבל על הזמן. יש המון דברים שאפשר לעשות, הקטע של המשחוק של המזרח תיכון, יש כבר חבר'ה שעובדים על זה ועושים דברים נהדרים, מה שחסר בהם זה התוכן. ואם אני אוכל פה לתרום עם משהו בשביל, עם התכנים, אני באמת, אני, איך קוראים לזה? אבוא על זכרים, נכון? אוקיי, חבר'ה, תודה רבה על האנטנשן, ונקווה שבאמת...